שלום לכולם, נמצאת אתכם כאן שושליז, מתקשרת אילרת, הפותחת בקלפי טארוט בשילוב תקשור. והיום אנחנו נערוך פריסה בנושא כזה. מה את צריכה ללמוד ולשנות בעצמך? בואי ונראה. מה את צריכה ללמוד ולשנות בעצמך? כאן בעצם אנחנו נקבל הדרכה מהיקום, איך את יכולה לשפר ולעזור לעצמך כדי להצליח. מה את צריכה ללמוד ולשנות בעצמך? בואי ונראה. את צריכה להאמין קודם כל בעצמך. כשתאמיני בעצמך, אז יהיה לך גם אמון כלפי הסביבה. את צריכה קודם כל לעשות עבודה עצמית בלהאמין בעצמך, ביכולות שלך, במשאבים שיש לך. ללכת לאט לאט בדרך שלך וכבר לתכנן אותה עוד לפני שאת מיישמת איזושהי מטרה שלך. קודם כל, להסתכל טוב טוב לסיטואציה ולתכנן מאלף עטף. מה עוד? להאמין שמגיע לך שפע, פרנסה. את אישה שיכולה לנהל פרויקטים בצורה פשוטה, קלה. יכול להיות מאוד חלקכן גם עובדות בכל הקשור לכסף, ראיית חשבון וכן הלאה. יועצת מס. דברים, כל מיני תפקידים שקשורים בכספים. את לא צריכה לפחד לעשות צעד. אם נניח את רוצה לעשות איזשהו מעבר, לעבור דירה, או להחליף מקום עבודה, אל תפחדי לעשות את זה. כאן רואים כן שאת באמת הולכת לקראת איזה שהם שינויים, שאת כן עוברת ממקום למקום, יכול להיות נסיעות, לעבור כתובת של הבית, דירה אחרת, יכול להיות קידום בעבודה, עוברת ממקום למקום, את עוברת, מתקדמת. את אישה שיודעת לעבוד ולעשות כסף, והכל תלוי רק בך, בהחלטות שלך. את לא צריכה להיות עסוקה בביקורת עצמית, אלא בלפרגן לעצמך, כי את כמו קוסמת, את יכולה להשיג את מה שאת רוצה. את יכולה להשיג מה שאת רוצה, היקום גם רוצה לתת לך, להעניק לך. החיים שלך הם הולכים במחזוריות, בסיבוב כזה, שאת כן יכולה להתקדם, את כן יכולה להשיג את כל המטרות שלך. אבל בתנאי שאת מתכננת מאלף עטף, כל צעד שלך. יש עלייך גם שמירה והגנה, השגחה מאוד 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 חזקה. את נמצאת גם במודעות, בהתעוררות.
את היום בהתפתחות מאוד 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 חזקה עם עצמך, התפתחת, התקדמת, את זורמת קדימה. מה עוד את צריכה ללמוד בעצמך ומה את צריכה לשנות? את צריכה לכבד את עצמך, גם לאהוב את עצמך, גם כשקשה לך לא לפחד, אל תתביישי לבקש עזרה, תפני לאנשים שמשפיעים עלייך, שיכולים לעזור לך. את אישה מאוד חזקה, את אינטואיטיבית, את גם אישה מסתורית, לא פשוט לקרוא אותך ולעלות על המחשבות שלך, על התכנונים שלך, כי את שומרת את זה בסוד, בתוכך, בסתר. את אישה שמאמינה בבורא, את מתפללת, ויש לך אנרגיות חזקות מאוד, מיסטיות. את יכולה לקרוא אנשים, לראות, יש לך תביעת עין חדה, מאוד אינטואיטיבית. את לא צריכה לפחד מהאינטואיציות שלך. אל תפחדי מהאינטואיציות שלך. כי האינטואיציות שלך הן בעצם ההגנה הכי גדולה שלך, שיכולות לחלץ אותך מבעיות ולהביא אותך למקום טוב, בטוח. מה עוד? מה עוד את צריכה ללמוד על עצמך? את אישה של עשייה, ואת אישה שפועלת, את לא יושבת בשילוב ידיים, את פועלת, את מתקדמת, את מיישמת דברים, את אישה שרק יודעת להשיג דברים דרך עבודה קשה. את עובדת קשה, אבל הקשה הזה משתלם בסופו של דבר. מה את צריכה לשנות בעצמך? מה את צריכה לשנות בעצמך? צריכה לחיות, לשמוח מהחיים. כן, להפעיל גם יותר בצורה מחשבתית. ללכת עם המחשבות, זאת אומרת, את המון פעמים מנתחת סיטואציות, את חושבת, יש לך קטע גם, את מאוד רומנטית, צריכה לעשות הפרדה בין שכל לרגש. לפעמים כשאת מתאהבת, את מתלהבת ואת כמו ילדה קטנה. מה שנאמר כאן, את צריכה לדעת גם לעצור ולא ללכת בעקבות התלהבות, אלא יותר עם השכל, להפעיל שכלתנות, שכל ואסרטיביות. את מונעת מרגש, וזה יפה, זה יפה. המהות שלך זה רגש, כולך זה רגש, זה אהבה. אישה מאוד משפחתית, את חיה למען המשפחה שלך, את חיה למען הילדים, חיה, אם יש לך זוגיות, למען הזוגיות, מאוד מאוד רגישה וכל כולך עם הרגש. כן, בעקבות הרגשות את גם מודאגת, את חושבת הרבה. את חושבת הרבה.
הבורא כל הזמן סביבך. הבורא סביבך. מה צריכה לשנות בעצמך? נאמר כאן שאת עברת איזושהי טלטלה, וזה הגיע לאיזשהו סיום של משהו. זה יכול להיות כל תחום, בעבודה, יחסים בינו לבינה, קשר שלך יכול להיות שהוא לא כל כך טוב עם הילדים, או עם התרווקה, עם האחים שלך. אז כאן, גם כשיש, זה נראה שזה סוף של משהו, זאת אומרת, את מתחילה, אבל התחלה חדשה. יהיה לך שפע, יהיה לך כאן פרנסה טובה, שפע, כי את אישה מאוד מאוד חכמה וחזקה. את לא צריכה לפחד ולדאוג. תכף אנחנו נראה בעוד חפיסה. את גם צריכה ללמוד לשים גבולות. לשים גבולות, אם זה לאנשים מסוימים, כשיש אנשים שמנסים להוריד ממך ולהשתלט עלייך, לנהל אותך. זאת אומרת, את צריכה לקום על הרגליים ואומרת, אני המחליטה פה. אף אחד לא קובע בשבילי. אני קובעת בשביל עצמי. את צריכה לשים גבולות, אוקיי? ולפעול בשכל. ברגע שאת תפעלי, לא מרגש, משכל, ולא תתני לאנשים לנהל אותך מתוך לחץ שלהם לגבי איזה משהו, אז את תצליח, את תוכלי רק להתקדם. בעצם כאן את צריכה ללמוד ולשנות בעצמך, זה לא להיות אובר רגשי, אובר רגישה ומתחשבת. וגם אם עושים לך מניפולציות, את צריכה לדעת לצאת מזה. תהי נאמנה לעצמך, להסתכל קדימה, לא להיתקע במקום אחד ולתת לך, זאת אומרת לאנשים לנהל אותך ולקבוע בשבילך ולעשות לך רגשות אשם על מי שאת ומה שאת. את חייבת חד וחלק לשים גבולות לאנשים מסוימים בחיים שלך. ואת בטח יודעת על מי אני מדברת. לא לתת לך להפריע להתקדם בדרך. יש אנשים שמפריעים לך להתקדם על ידי כך שהם עושים לך מניפולציות ועושים לך גם, נותנים לך להרגיש רגשות אשם. כשאת לא שם, כשאת לא רוצה לתת מעצמך. ואז נוצרות בתוכך מלחמה. נוצרת מלחמה ואת אוכלת את עצמך מבפנים. לא. את צריכה להיות נאמנה לעצמך, ללכת בעשייה שלך, איך שאת מתקדמת. אני אביא לצורך העניין דוגמה. אם את עובדת בעבודה מסוימת, ויש כלפי חוץ אנשים, אם זה בחברה, בהייטק, או את עובדת באיזשהו משרד, ויש שם עוד אנשים, אל תתני להם לנהל אותך. אם את עובדת עצמאית ויש לך לקוחות, אל תתני להם לעשות עליך מניפולציות, תהי נאמנה לעצמך ולאמת שלך. ובשום אופן אל תרגישי שאת קורבן של הנסיבות. את לא קורבן. את לא קורבן. ההפך, כשאת עושה גבולות, את אמיצה. ואת לא קורבן של אף אחד. לא לדאוג, לא לחשוב, לא להרגיש רע עם עצמך. להפעיל את השכל שלך, וזהו. לא להיזכר מה אמרו לי, מה עשו לי, ואני התנהגתי ככה, ולא להיות באיזה אילוזיות. תתעוררי, תפקחי עיניים, תקשיבי רק לעצמך. כשאת מאמינה בעצמך, את יכולה לסמוך על עצמך. ואז זה יביא לך סיפוק. סיפוק בחיים, סיפוק רגשי.
שאת לא תאכלי את עצמך מבפנים, את לא תדאגי.